מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. מוריי ורבותיי, כשהרב יהודה צלצל אליי וביקש שאני אגיע לפה כמו כל סוכות ופסח למסור שיעור, הכנתי משהו על המשיח. ולא ידעתי ששבח שמו בדרך שאדם רוצה ללכת מה מוליכים אותו, הקדוש ברוך הוא ישלח לי כזאת סייעתא דשמיא. המודעות כבר נתפסו, נדבקו, והנה הבחור שיושב פה בצד ימיני, שמו נתן, הוא לא ירושלמי. אני אקדים בהקדמה ואומר, הוא עבר חוויה קשה מאוד, תכף יספר פה מה הוא ראה ואיזה מסרים יש. מה שקשה לציבור להבין, מה שקשה להבין פה זה שהוא בסך הכל בן 15, ושנשמה יוצאת מהגוף היא יכולה לקבל כמויות אדירות של אינפורמציה בדקות. זאת אומרת, מה שלאדם פה בעולם הזה לוקח שנים ללמוד, שם בעולם ההוא אפשר לדעת ולהבין לבד תוך דקות הכל. אז יש לו הרבה מה לספר, קשה לו לספר את זה, אין לו גם את המילים המתאימות לתאר את מה שהוא חווה, כי זה לא דברים ששייכים בעולם הזה בכלל. ואני מאתמול יושב איתו ומדובב אותו ודולה ממנו, ולאט לאט אתה רואה שהוא יודע המון דברים. אז אני אקצר לו קצת את העבודה ואת הדיבור, ונקדים ונאמר ככה, הוא לא תושב ירושלים. ביום שני, בתשרי, השבוע, חג ראשון של סוכות, הוא הלך להתארח עם אמא שלו אצל הדוד שלו במודיעין. בשעות אחר הצהריים הוא הרגיש שהוא רועד, הוא הרגיש קור ברגליים ובידיים, הוא חשב שהוא צריך לנוח, הוא נכנס לנוח, ואז מה שקרה מפה אנחנו ניתן לו להמשיך מה קרה, כי זה הוא הרגיש שהוא יוצא מתוך הגוף, הוא יוצא מתוך האף, ובהתחלה הוא מרחף מלמעלה ולא מבין מי זה האני. האני זה ששוכב כאן על המיטה, או אני זה שמרחף כאן למעלה. זה מתחיל נתן. אוקיי, מה שקרה לי זה ככה, קודם כל הייתי מאוד מאוד חולה באותו יום, וגם יום לפני זה, גם היה לי סחרחורות והכל ולא הרגשתי טוב בכלל. מה שקרה לי זה פשוט התעלפתי יום לפני. עכשיו, ביום שני בצהריים גם, קרה לי ככה, לא הרגשתי טוב, וממש כולי רעדתי והכל. פשוט הלכתי לנוח והייתי על המיטה, פשוט נחתי והכניסתי את עצמי בשמיכה, כי אני ממש קר, פשוט לא יודע איך להסביר, פשוט כולי רעדתי וכאב לי מאוד. פשוט הרגשתי שכאילו, פתאום אני יוצא כאילו מהגוף שלי, ואז אני רואה את עצמי על המיטה, ואני פשוט 2 מטר מעל המיטה שלי, ואני לא מבין כאילו אם אני זה מי שאני פה או מי שעל המיטה, כאילו, ואני לא מצליח להבין את זה. ואז מה שקרה, פשוט אני מתחיל כאילו לרחף, כאילו, אני עולה באוויר בלי מעלית, כאילו, אני פשוט עולה למעלה, ואני יוצא מהחדר, ואני עולה עוד ועוד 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 ועוד. כן, זה ספר שראית גם את כדור הארץ. כן, ואז אני ממשיך ואני גם רואה את כדור הארץ מבחוץ, וממשיך לעלות ולעלות. ואז מה שקרה זה שלא יודע איך להסביר אותו משום מקום, אני נכנס לתוך סוג של מנהרה כזאת מאוד גדולה, ענקית, ואני רואה בקצה אור קטן. ואז כאילו במנהרה, אני לא יודע איך להסביר את זה, יש כאלה עיגולים ככה, אז אתה רואה מלא נשמות. ואתה פשוט מתחיל ללכת והאור נהיה יותר ויותר ויותר גדול, ובסוף אתה מגיע לאור הזה. והאור הזה, אני לא יודע איך להסביר את זה, זה כאילו אור כאילו טוב, שאתה מרגיש ביטחון, אהבה, אי אפשר להסביר את הדבר הזה. יש דוגמה בעולם הזה לאור, אתה יכול להשוות את זה לאור של משהו שיש פה בעולם הזה? אפשר להסביר את זה, לא יודע. וכאילו האור פשוט דיבר איתי, כאילו לא אומר את זה במילים, אבל כאילו טלפתיה, אתה מבין כאילו שהוא מדבר איתך, הוא שאל אותך שאלות, הוא שאל אותי אם אני רוצה למות, אם אני רוצה הבנתי שאם אני חוצה את הקו הזה של האור, אז אני כאילו לא יכול לחזור את זה, הבנתי. פשוט אני לא שאני לא יודע, אין לי מושג מה לעשות, אני לא יודע. ואז מה שקרה, פשוט הלכתי משם, ופתאום אני מגיע לתוך אולם ענק, עצום. ואני רואה שם מלא אנשים, כל האנשים פשוט היו לבושים יפה, היו ממש לבושים יפה מאוד,
ואני ראיתי את עצמי וראיתי כולי לבוש בגדים קרועים עם דם והייתי ממש בבושה. וכל אנשים כאילו באו בשבילי ושמחו ומחאו לי כפיים והכל וזה. ואני כאילו ככה נכנס לתוך האולם, ראיתי גם את הרב עובדיה יוסף והוא לחץ לי את היד, ראיתי אותו שמה וראיתי עוד הרבה אנשים שאני מכיר שמתו ועוד הרבה אנשים גם שלא הכרתי. פשוט הייתי בתוך האולם הגדול הזה ומה שקרה לי זה פשוט נכנסתי פנימה והיה במה כזאת גבוהה מאוד ועל הבמה היה כזה 3 אורות, היה אור אחד ממש גבוה, שזה היה אמצעי ומצד ימין היה אור קטן וגם מצד שמאל היה אור קטן. מה זה האורות האלה? איזה כאילו, מי שכאילו מעיד עליך, כאילו, אומר לך מה, כאילו האור הימני אומר לך את הדברים הרעים שעשית והאור שמאל אומר לך מה הדברים הטובים שעשית. ויש שם בדין? כן. ואתה יודע מי יושב בבדין? מי כאילו... בבדין יש דיינים, יש 3 כן, דיינים. היה את הרב עובדיה יוסף, שהוא היה זה של הבדין והיה... אב בדין? כן, אב בדין. ומי היה איתו? עוד איזה רב היה איתו? הרב אלישיב. הרב אלישיב היה איתו? ומי השלישי? אני לא זוכר, זה אני לא זוכר. באמת שאני מנסה לזכר, אני לא זוכר. ואז יש יצר הטוב ויש יצר הרע? כן, יש כאילו 2 אורות קטנים, יש את צד ימין, יש לך יצר רע, ויש לך מצד שמאל יצר טוב. וכאילו זה לא, אתה לא רואה משהו, אתה רואה סוג של אור כזה, ואתה יודע מה זה, אתה יודע מה זה הדבר הזה. אתה יודע לבד, בלי שיזכירו. כן, אני יודע מה זה, אני יודע מה זה הדבר הזה. ואז כאילו פתאום נהיה שקט, כאילו כל הרעש הזה שהיה באולם הזה, כל המאות אנשים וזה, פתאום נהיה שקט גמור. ואז כאילו האור הרע הזה מתחיל להגיד כל דבר שעשיתי בחיים שלי, כאילו ממש כל דבר מדקדקים שם, כל דבר. הדבר הכי קטן שאתם עושים בחיים שלכם, הכל מראים לכם שם, הכל. שהוא דיבר איתי על הכל, כל דבר, כל שנייה בחיים שהייתה לי דיבר איתי על למה פה ככה, ולמה עשית ככה, ולמה ככה. חברות. כן, הכל. וכשאומרים את זה, מה מרגישים? מרגישים מבוכה, זה כאילו בושה ענקית שאתה לא... אי אפשר להסביר, משהו ענק, כאילו בושה ממש מביך מאוד. כי כל אנשים מסתכלים עליך ומראים לך את החיים שלך וזה ממש מביך מאוד. והוא אומר לך את הדברים הרעים שעשית, למה זה. עד איפה מראים? עד הדבר שכאילו... כל דבר? כל דבר. בחיים? כל פעולה? כל פעולה. גם נטילת ידיים, כל... לא רק מצוות ועבירות, כל שנייה שעברה בחיים שלך מראים לך שם. מה עשית עם זה? כן. ואז כאילו הוא אומר את הדברים הרעים שעשיתי והכל. ואז הוא גמר לדבר, ואז הגיע הקול הטוב, ואמר את הדברים הטובים שעשיתי כאילו, ואז אתם לא מבינים כאילו איזה שכר אתם מקבלים על הדבר הכי קטן שאתם עושים, כאילו באמת, אתה כאילו, ההרגשה הזאת של המבוכה והכל הרגע הזה שהוא אמר, משהו ממש קטן שעשיתי מצווה קטנה, זה כאילו הדבר הכי קטן שאתם עושים, זה נחשב שם ענק. ושאמרו על המצווה הכי קטנה שעשיתי, הרגשתי וואי, איזה כיף שלבשתי ציצית באותו יום, איזה כיף שעשיתי ככה, איזה כיף. כאילו הדבר הכי קטן שם תופך פשוט עולמות שלמים. לא יודע איך להסביר את זה, כאילו, ככה זה... שכר, איך אתה יודע שיש שכר על זה? אתה רואה ככל ש... כאילו ברגע שיש שכר, כמו אומרים לך צדיק, כל האנשים שם צועקים לך צדיק, ויש לך אור, גם האור הזה שראיתי בהתחלה, ראיתי אותו שם, וככל שהוא יותר ויותר גדול, אתה מבין שהשכר שלך יותר גדול, כאילו ככל שהוא יותר חזק. ובעבירות איך זה? אתה, קודם כל, יש אנשים כאלה שנקראים מלאכי חבלה, שנראה איתם שמה, הם נמוכים כאלה, יש להם סקלים, תוך העיניים שלהם פשוט יש 6. והם גם מראים לך את העבירות גם שעשית והכל. פשוט כל פעם שיש עבירה, אז מראים לך אש, וכולם צועקים לך רשע, כמו שאתה עושה משהו טוב, אומרים לך צדיק, אז ככה אומרים לך רשע, הכל. פשוט מבוכה, וגם טוב וזה גם רע, אני לא יודע להסביר את זה. ואז כאילו, מה שקרה, לקחו אותי 2 אנשים, כנפיים כאלה, לקחו אותי פשוט, החזיקו אותי בשתי ידיים שלי, לא היה ממש ידיים, ראיתי כאילו הכל, ראיתי משהו מקדימה, מאחורה, הכל רחלתי, הסתכלתי. אתה יכול לראות איך מקדימה ומאחורה, כן, וגם הצדדים. הכל. באותו רגע אתה יכול להסתכל כל מה שמסתכל. וידעתי גם מה קורה באותו רגע עם הגוף שלי, וידעתי מה קורה פשוט בעולם, ידעתי כל מה שקורה בעולם, הכל ידעתי. אבל זה לא היה מעניין אותי, כאילו, זה לא אכפת. אפשר לדעת, אבל זה לא מעניין. זה לא מעניין, כן. ואז כאילו, מה שקרה, 2 אנשים האלה לקחו אותי פשוט, לא יודע איך להסביר, פשוט הורידו אותי עולם למטה, כאילו הייתי בתוך איזה סוג של עולם כזה, הורידו אותי עולם למטה. עכשיו בעולם הזה שהייתי, זה המקום שנקרא גן עדן תחתון, הביאו אותי לשם, ואז פתאום כאילו מראים לי כזה שער, פתחו לי את השער הזה, 2 אנשים האלה, וראיתי אנשים לומדים תורה, וראיתי את האור הזה, ווואו, זה משהו פשוט ענק, יפה, האור הזה שראית בהתחלה, זה עוד כלום לעומת האור הזה, כלום, שום דבר, זה משהו טוב.
וזה נקרא גן עדן תחתון, אז תחשבו מה זה, יש גם דרגות יותר גרועות של אתה יכול לתאר מה זה? אי אפשר לתאר, זה משהו טוב, משהו יפה, משהו, הרגשה שכאילו, אתה רוצה רק להישאר שם ללמוד את המתורה ולהישאר במקום הזה, לא לצאת משם. מה רואים, מה שומעים, מה מריחים, מה זה? מריחים ריח טוב, פשוט ריח טוב כזה כמו שיש ריח טוב, אבל אי אפשר להסביר פה בעולם הזה מה זה הריח הטוב הזה שאתה מריח שם. ריח טוב, ואתה רואה את האור ואתה פשוט רוצה להישאר שם לתמיד, תמיד. אין לך דברים כמו פה, חומרים וכל מיני דברים כאלה, זה הכל רוחני. וזה משהו טוב, משהו יפה, משהו הרגשה, הכל הרגשה זה הרגשה טובה ונפלאה. ואתה מבין שזה רק כניסה לגן עדן. והרגשתי שזה גם רק הכניסה, כן. היה גם את הבפנים וגם היה דרגות יותר גבוהות. כאילו זה הדרגה הכי נמוכה, זה נקרא גן עדן תחתון. עכשיו, יש גם את הצד השני, רואה. יש גם את הצד השני. עכשיו, מתי ש... זה כנגד זה ברא השם, כן. ואז כאילו, לקחו אותי, יש אנשים שאמרתי לכם, נכון אמרתי לכם שיש משהו שנקרא מלאכי חבלה, שיש להם את הסקנים האלה. אני אסביר לכם בקצרה איך הם קודם כל מבושים ככה בשחור. יש להם סקנים ארוכים, יש להם בתוך העיניים שלהם אש. אמרו לי, כאילו האנשים האלה עם הכנפיים בהתחלה הטובים רצו להכניס אותי למקום הזה, לגן עדן התחתון הזה. ואז כאילו פתאום שתי אנשים האלה פשוט, המלאכי חבלה אמרו לא כל כך מהר, אתה לא, כמו שראיתם פה אנחנו גם רוצים לראות אותו במקום אחר. עכשיו שתי האנשים האלה פשוט לקחו אותי, המלאכי חבלה לקחו אותי, ואז הביאו אותי למקום של משקל. כאלה באוזניים גדולות, ראינו את העבירות שלי, העצבות שלי, כאילו כל דבר, כאילו כמו שאמרתי לכם, המצוות הכי קטנות שם אתה הופך עולמות שלמים, ממש, אתה מקבל שכר ענק, ברכה שאתה מברך זה משהו עצום, משהו באמת ענק. וגם עבירה, הדבר הכי קטן זה גם משהו גדול מאוד. לא כדאי. לא כדאי בכלל, אז קטנות. כן, קטנות, הכי קטנות זה ממש לא. ואז כאילו, שמו את המצוות שלי על המשקל ככה, כאילו זה ענק. ואתה רואה פה את המצוות, פה את העבירות, שמו אותם על המשקל, אתה ממש רואה את זה. פה את המצוות, פה את העבירות, ואז מראים לך יותר, ובהתחלה זה היה נראה שיש יותר עבירות, שבסוף היה יותר מצוות ראיתי. ממש שמחתי. יש לך מזל, אתה פחות מגיל 20. כן. ואז כאילו, אמרו לי גם אחרי זה שאם אתה למעלה יותר מ3 שעות, אני לא יכול לחזור למטה. ואני הרגעתי שהייתי למעלה שנים, אבל אמרו לי שאני אפילו לא כמה דקות הייתי שם. ובעצם נכון, אחרי שחזרתי למטה, זה היה רק 15 שעה בדבר הזה. ואמרו לי שם למעלה שאחרי 3 שעות אתה כבר לא יכול לחזור למטה. ספר לנו קצת על הגיהנום. הגיהנום? אוקיי. לא, קצת. עכשיו, גם בהתחלה, שאמרתי לכם בהתחלה שעליתי. אז כל הזמן גם שהייתי שם, כל הדבר הזה, ראיתי עוד אלפי דברים שאני לא יכול להסביר לכם. ראיתי מיליוני דברים, אני לא יכול להסביר, אבל מלא. עכשיו גם שמעתי, כאילו שהייתי שם למעלה משהו מפחיד מאוד. ראיתי, כאילו גם שמעתי וגם ראיתי, שעליתי למעלה, אז ראיתי פשוט, שמעתי צרחות אלומות, פשוט אתם לא יכולים לתאר, אתם לא יכולים. והעבירות שאתם רוצים, העבירות האלה זה מגיע לשם ואתם תלכו לשם ואתם תעשו עבירות, לא כדאי לכם, תאמינו לי. אתם לא מתארים, אתם לא יכולים לתאר מה אני ראיתי שם, איזה דברים. אני שמעתי אנשים צועקים, וואו, ככה, פשוט צועקים מלמטה, צרחות אדירות. ומה שאתה כאילו חושב, מה שהרגשתי באותו רגע זה, בגיהנום יש כמה מקומות, כאילו, זה מה שאני הבנתי שיש כמה מקומות, והבנתי גם מה מרגישים בכל מקום, כל מקום ומקום, זה הרגשה יותר ויותר גרועה. עכשיו אתה מרגיש מה הרגשה של כל מקום ומקום, וזה משהו מפחיד. כי כל מקום שם זה מקום, משהו מפחיד מאוד. ואתה מרגיש את המקום הזה, אתה יודע איך מרגישים שם. אתה יודע איך קוראים למקומות האלה? כן, אני זוכר חלק. אתה זוכר משם? אני זוכר משם, כן, איך קראו לזה. אתה יכול להגיד לנו שמות? אני זוכר מקום אחד שנקרא צל מוות, שזה המקום לא טוב בכלל. אני זוכר מקום אחד שהיה נקרא בור. פשוט ראיתי כיתות כאלה, והכיתות פשוט יצא פשוט אש. לא יודע איך להסביר, משהו מפחיד, וואי, לא יודע איך להסביר את זה במילים פה, באמת שאני לא יודע. מפחיד מאוד, כן. וכל השמות האלה, אתה יודע מזה שהיית שם? אני יודע מזה שהייתי שם, ואתה יודע את זה לבד? אני יודע לבד, ואני גם ידעתי איזה אנשים יש שם, ואני ידעתי גם כמה זמן הם שם, ואני ידעתי מה הרגשה של המקומות האלה. ידעתי איך זה מרגיש להיות שם, ידעתי את ההרגשה, וזה לא נעים בכלל.
מה עוד היה שם? מה עוד ראיתי? ראיתי מקום, פשוט ראיתי כאילו, ראיתי את היקום וראיתי מלא נשמות מסתובבות ביקום. מלא נשמות ראיתי מסתובבות ביקום, מלא. מה זה נשמה? מה זה נשמה שראית? מה? נשמה, מה זה נשמה? מה זאת אומרת, ראית נשמה? מה זה? אני לא ממש יודע איך להסביר את זה. נשמה זה רוח, סוג של רוח כזה, זה... אין לך גוף, אין לך ידיים, רגליים, אתה מסתכל על מישהו, אין לו עיניים פה כל זה. יש לו כל... אתה יודע מי זה הבן אדם הזה, ואתה יכול לדבר איתו. אתה לא רואה גוף בן אדם, פנים, אתה לא רואה את זה. אבל אתה יודע מי זה הבן אדם הזה, אתה יודע מי זה, אתה יכול לדבר איתו, אתה שומע את הקול שלו, אתה יודע עליו הכל. שאלת למה הגעת לשם? מה? שאלת למה הגעת לשם? מה? שאלת למה הגעת לשם? כן, אמרו לי כל דבר כל מיני... מה? כאילו אמרו לי שקודם כל דבר הכי קטן שאתה קורא בחיים, המכה הכי קטנה, הפציעה הכי קטנה, והכל משם, הכל משם. אז אמרו לי שגם זה, אמרו לי בגלל שהייתי צריך להגיע לשם, הגעתי לשם, ככה הייתי צריך להגיע לשם. אוקיי, בוא נחזור לסיור הזה, בוא נקרא לזה סיור. אחרי שהראו לך שיש גן עדן, הראו לך שיש גיהנם, יש שכר עצום על המצוות, ויש עונש כבד מאוד על העבירות, גם על עבירות קטנות. עכשיו מה? מחזירים אותך לאן? עכשיו, כאילו... בקיצור, מלמדים אותך משהו כמו תבחר. כן, תבחר. אבל אתה בוחר. אתה בוחר, כן. אתה בוחר. ברור שאתה תבחר את הדבר הטוב ביותר בעולם. ולא, יש לך אבל מקרים שאתה לא יכול לבחור. יש לך יותר עבירות, כאילו, אומרים לך, אתה הולך לשם. אבל כל מי שפה בעולם הזה, יש לך בחירה. הוא בעל בחירה. כן, אבל... אם הוא עשה מצווה, יש לו שכר גדול מאוד. אם הוא עשה עבירה חלילה, אז יש לזה עונש גדול. וזה לפי בחירה של בן אדם. אבל כשאתה למעלה אתה לא יכול מאוד לבחור. נכון, אין בחירה אין לך שם. בחירה. מה מתים חופשי כיוון שאדם נעשה חופשי מן המצוות. מה שעשית כאילו עשית ואתה לא יכול לתקן שום דבר. אז פשוט כאילו... בוא נסביר לכם מה אני אחרי זה ראיתי. אמרתי שאני... שאלו אותי אם אני רוצה להישאר שם או לא. אמרו שאחרי 3 שעות אני כבר לא יכול להישאר שם. סליחה, שומעים עכשיו? שומעים? מה? כן. גם נעימה וגם לא כל כך נעימה. הוא לא רוצה להיזכר בדברים כן, לא רוצה להיזכר. ואז... הוא החליט שם שהוא חוזר בתשובה, הוא יודע שאחרי 120 שנה שהוא יחזור, הוא ילך לגן עדן. כי הוא... אתה יכול לספר קצת על הצעקות שכתבת? הצעקות שכתבתי? כן. שאתה קורא לזה. על הציצית? מה? על אבא שלך? אמרו לי כאילו שאני צריך לתקן, שיש כמה דברים שאני צריך לתקן, למשל, אני צריך ללבוש ציצית, זה משהו... רגע, שומעים? אחד. ואז כאילו, ואז אמרו לי שיש דברים שאני צריך לתקן, למשל אני צריך ללבוש ציצית, זה דבר ממש חשוב, וגם כשהייתי שם אני הבנתי כמה זה חשוב, הבנתי גם שציצית זה משהו ענק, כאילו זה באמת שכר ענק. אני אומר לכם, ברכה שאתם מברכים זה שכר ענק עצום, אתם הופכים עולמות שלמים שם, אז ציצית זה וואו, כאילו ענק. ואחרי זה אמרו לי, נכון אמרתי לפני ששאלו אותי אם אני יכול להישאר שם עד 3 שעות הכי הרבה, אז בהתחלה, ברגע שהייתי את הגן עדן, אמרתי אני רוצה להישאר פה, אבל אחרי זה גם אמרו את הצד השני והכל, שאלו אותי אם אני רוצה להישאר, אמרתי שאני מעדיף לחזור למטה. למה? כי הרגשתי שאני יכול, אם אני חוזר למטה, אז אני יכול לעשות עוד מצוות, עוד שכר, עוד הכל כאילו, ואני יכול גם צריך יותר גבוה ולעשות יותר מצוות ולהגן דרגה יותר גבוהה אפילו, אז למה זה שעכשיו אני כבר לא לעשות כאילו, אז אמרתי שאני מעדיף לרדת למטה כאילו, ולחזור אותי למטה. נגיד איך זה מה? אמרו לך למה אתה מה הסיבה? יש לך זכות כלשהי, מה? אמרו שיש לי זכות שאני למעלה. כן? כן, אמרו לי את זה. זכות של מי? של אבות? של אבות? מה? זכות אבות? של אבא? כן, זה מה שאמרו לי. ואמרו לי שיש לי זכות כאילו, שאני שם למעלה. שהגעתי כאילו. ולא סתם שהגעתי, זה מה שאמרו לי. לבשת סיסי? לבשת סיסי? לפני זה לא לבשתי כל כך. ועכשיו? עכשיו יש לו ציציות, יש לך רק שבו, אני לא נותן ממנו. ואז כאילו ואז אחרי זה, כשהחלטתי שאני רוצה לרדת, אז ראיתי משהו עוד יותר מפחיד פי מיליון מכל דברים שראיתי, הכל. מה שאני ראיתי, כשהחלטתי לרדת למטה, אמרו אין בעיה, אתה רואה.
תגיד מה היה הסדר, אני לא הייתי שם. בסדר, ואז פשוט מה שאני ראיתי זה... בהתחלה לא הבנתי מי זה, לא הבנתי מה זה הדבר הזה. אני ראיתי בן אדם רגיל כאילו. ממש יש לו עדיין, רגליים, ראש, הכל, אבל הוא בגובה ענק, כאילו לא נגמר. אתה מסתכל ככה, אתה לא רואה את הסוף שלו. איפה הוא נראה? כולו עיניים, כולו עיניים. ומהעיניים שלו יוצא אש, וזה משהו מפחיד, ואתה מרגיש כאילו שאתה לא יכול לברוח ממנו, אתה לא יכול לברוח, לא משנה, אתה לא יכול, הוא איתך בכל מקום, לא עוזר אותך כאילו ממש. מי זה המלאך הזה? זה מלאך המוות, כאילו שראיתי שם, הבנתי ככה. הבנת שזה מלאך המוות? הבנתי שזה מלאך המוות. דיבר לך? כן, הוא החזיק אותי, היה לי סוג של פלצון כזה ביד, והוא החזיק אותי ככה... כמה שיניים יש לזה? מה? הרבה, מלא. לא עיניים, שיניים. שיניים, היה לי זה שיניים. היה לו שיניים. הכבשון? מה? הכבשון? כן, היה לו 3 שיניים. 3? כן, 3. ואז כאילו, מה שאני ראיתי זה אחרי כאילו, הוא בא אליי ככה, זה משהו מפחיד, אני לא יכול לתאר מה זה הדבר הזה, מה זה הבן אדם הזה, מה זה הדבר הזה, זה משהו מפחיד מאוד, וכאילו, אז כאילו, הוא פשוט החזיק אותי ככה עם החרב שלי, עם הקיצ'ון הזה, משהו פחד איום ונורא, כאילו מחזיק אותך כאן, מחזיק אותי כאן בחזה. לפני שהבנתי, אמרת שזה משנה איפה מחזיקים אותך, נכון? איפה הוא מחזיק? בחזה הוא מחזיק אותי, כאן. ומה אמר לך? הוא אמר לי, תעשה הרבה מצוות, למה בסוף אם אתה לא תעשה, אז אתה תשלם. והוא אמר לי, מה שאני ראיתי שם זאת כלום, הוא דיבר איתי בקול מפחיד. לא כמו... איזה קול יש? יש לו קול נעים, עדין, מה? לא, אני לא יודע בכלל, לא יודע. איזה קול יש? חזק, או, כן. אבל זה מפחיד, אני אומר לכם את זה כאילו כזה סבבה, זה ממש כזה משהו מפחיד. עכשיו הוא מנסה לעשות מזה... עכשיו, אתה יכול להגיד לי, כמה זמן היית למעלה? כמה ימים, לילות? רבע שעה. כמה? רבע שעה. רבע שעה, כל הסיפורים האלה? רבע שעה. כן, רבותיי, זה מה שאמרתי בהתחלה, זה קשה להבין את זה, אבל מה שאנחנו פה יכולים לקלוט בשנים של לימוד, שם בדקה אפשר להבין הכל. שים לב שמה שהוא מדבר, הוא אומר, אני מבין לבד, אני רואה לבד, וכל מי הוא לא הראשון שהיה שם וחזר. אני אישית מכיר עוד הרבה כאלה, כולם מספרים את אותו דבר. כמות אדירה של מידע, אינפורמציה, בשנייה. זאת אומרת, האדם יכול להיות באותו מקום שהוא נמצא, ולדעת איפה אבא ואיפה אמא, מה קורה איתו, כל מהלך חייו רץ לו מול העיניים, ופשוט, זה פשוט עולם האמת. בעולם האמת הכל גלוי, אין שום דבר שהוא נסתר. הנשמה יכולה לקבל, אין מגבלה בלקבל. אנחנו פה בעולם הזה אנחנו מוגבלים בלקבל, אבל שם אין מגבלה, הנשמה היא לא מוגבלת. לכן אדם יכול בדקות לתפוס חומר ומידע וכל מה שקורה שם בדקה 2. רבע שעה זה המון זמן. במושגים של למעלה, רבע שעה זה המון זמן. אנחנו גם יודעים שהארי הקדוש, זכותו יגן עלינו, מספרים שבסעודה שלישית הוא היה תופס תנומה של דקה 2. ושאשם אותו רבנו, איפה היית? אז הוא אומר, הייתי למעלה. ושמעתי חידושים, אז בואו נשמע מהחידושים, אז הוא אומר, היה לקח לי עכשיו 70 שנה להסביר לכם את השתי דקות האלה. כן, הייתי מלא דברים. אז זאת אומרת, שמה אין איזושהי הסבר, אין שמה, יושבים בכיתה ובא מישהו מלמד אותך, או עושה לך מבחן, לא הבנת, מבחן חוזר, אין, זה פשוט, מגיעים לשמה ויודעים את האמת לבד במקום. אין זמן, זה מימד מעל הזמן. שהוא אומר רבע שעה, זה במושגים שלנו. שם זה עולם של נצח. ממש שזה משנה איפה תופסו אותו? אמרת שזה משנה איפה הוא תופס אותך? הוא תופס אותך מהחזה, אמרת שלא כולם תופסים אותה מהחזה כאילו? אז למה תופס אותך מהחזה? לא. בחזה זה לא טוב. בשורה האחרונה היית רוצה לחזור בכל מה? תלוי באיזה מקומות. אותו סיבוב, היית מוכן לעשות עוד פעם אותו דבר? הוא רוצה רק את הדברים הטובים, הדברים הרעים הוא לא רוצה להיזכר. ככה אדם לא ממליץ לאף אחד לעשות ביקור למעלה. לא ממליץ לאף אחד. ממליץ הרבה דברים טובים. אז הוא ממליץ לנו ללמוד תורה
לקיים מצוות, השכר גדול, ככה האדם לא יסבול שם למעלה ויקבל שכר גדול, והוא עוד פעם אומר, חוזר ומדגיש שמה שהראו לו שהרי גן עדן זה רק ההתחלה והדרגה הכי נמוכה. עכשיו, אתה אומר שהנשמה שמה, אתה בתור נשמה שמה, אתה מבין דברים לבד. אתה לא אין שאלות, הכל ברור לך ואתה יודע. אתה פשוט מגיע למקום, אתה כבר יודע מה זה ומי. אתה רואה נשמה, אתה יודע מי הוא היה בחיים, אתה רואה נשמה בגיהנם, אתה יודע מה הוא עשה, איך הוא מרגיש, כמה זמן היה שם. לא צריך לשאול, הכל יודעים לבד. עכשיו בוא נלך לצד הטוב. כשפתחו שערי גן עדן, אז מה אתה מבין? סליחה, רגע, השאלות בסוף, בסדר? לא, אל תענה. כשפתחו שערי גן עדן, אז הוא מסביר לנו שזה ה-level הכי נמוך, הדרגה הכי נמוכה. ואתה ראית אנשים שם שיושבים לומדים תורה. אתה יכול להגיד לנו מי האנשים האלה? אני ראיתי אנשים. לא שמות ואיפה הם גרו, אלא איזה סוג של אנשים. איזה סוג של אנשים הם לא היו אברכים ודברים כאלה, הם היו פשוט אנשים שכאילו קבעו איתי לתורה שלהם. קבעו איתי לתורה. ואתה מבין שיש יותר מזה. הבנתי שיש הרבה יותר מזה. אז האברכים הם יותר. אברכים יותר. יש דרגות יותר גבוהות מאלה. ומה הדרגה, רגע רבותיי, שאלות בסוף. מה הדרגה הכי גבוהה שאתה חושב שיש? ומי מגיע לשם? מי שחזר בתשובה. מי שחזר בתשובה? כן, אבל לא מיראת עונש, מיראת חטא, מיראת שמיים, לפי מה שהבנתי. זה הרדה הכי גבוהה. הכי חטא. וגם ככל שאתה עולה דרגה, אז נכון האור הזה שאמרתי לכם, אז האור שם יותר גדול. כאילו כל דבר גדול. מי שמלמד לאחרים? וואי. ברכה אני אומר לכם, ברכה זה ענק. אז זה ברכה מדרבנן, זה דבר ענק שם. עצום. השיעור תורה זה עצום שבעצום, ואם אתה מלמד אחרים, זה טוב. עכשיו, רגע, רק שנייה. עכשיו אני רוצה לחזור, אנחנו רוצים לחזור לנקודה הזאת, לפני שנאבד פה כיוון, רוצה לחזור לנקודה הזאת של אתה שמה ואתה מבין לבד הכל. אז יראו לך שני דרכים שיש פה ויש שם. אבל פה הציבור שיושב, הוא פחות או יותר יודע את זה, שיש ויש. רק אתה עכשיו בא קצת מחזק לנו את מה שאנחנו קוראים מתוך הספרים ולומדים. עכשיו, מה שיותר מעניין אותנו, אני רוצה לשאול אותך שאלות על המשיח. היית יכול לדעת מי זה המשיח? לא הייתי יכול לדעת, הייתי יכול לדעת מה התכונות שלו ומי הוא יכול... מה צריך להיות לשאלות המשיח? ואתה יכול להגיד לנו אם הוא פה או שם? הוא פה, הוא חייב להיות פה. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שלי. לא יכול להיות. לא יכול להיות. זה חייב להיות מישהו שפה, שאנשים מכירים אותו, אבל מתי שיהיה המשיח כולם יהיו מופתעים. זאת אומרת שהמשיח בזאת שמתגלה, אז זה יהיה הפתעה, אפילו מה זה המשיח. כן, כאילו וואו, זה המשיח ככה. בסוף אתה תפתיע מכירים אותם המשיח. טוב, עכשיו אני רוצה לחזור לדבר אחר. אתה אומר שהיית יכול לדעת גם כאילו מה הולך להיות בעולם. שהיית שם, מה הבנת שהולך להיות? הבנתי, לפי מה שאני הבנתי שם, שאני הייתי בוודאות, אני יודע את זה. כשהייתי למעלה, אז הבנתי מה הולך להיות בעולם. ולפי מה שהבנתי, כמו שאמרתי לכם על המשיח והכל, הבנתי גם שהגאולה וההתגלות של המשיח זה ממש קרוב, כאילו זה עומד לקרות בזמנים הקרובים מאוד, כאילו זה אוטוטו, כאילו אוטוטו מגיעה הגאולה, ממש. עכשיו תגיד לי, שאתה שמה אין מושג של זמן, איך אתה יכול שמה להעריך מושגים של זמן? מה זה אוטוטו? זה 20 שנה, שנתיים, חודש, מה זה? אוטוטו זה ממש, כאילו החודשים הקרובים. החודשים הקרובים. חודשים הקרובים, אוקיי. ועכשיו אתה יודע גם מה הוא הולך להיות? ואתה יודע את זה משם? אני יודע את זה משם, רק משם. הכל אני יודע רק משם. באיזה זמן אנחנו נמצאים עכשיו? במה אנחנו נמצאים עכשיו? בתקופה לא טובה בכלל. כאילו, בוא נגיד שהגאולה ממש קרובה לפה. ומה יקרה בגאולה הזאת? הולך לקרות דברים ממש רעים, תלוי למי אבל, לפי מה שאני הבנתי. זה בטוח יקרה הגאולה בחודשים הקרובים? בטוח יקרה בחודשים הקרובים. אין איזה צד שאולי לא? יש צד שאם כולם יחזרו בתשובה זה לא יקרה.
זה לא יקרה? לא יקרה הדברים הרעים שבגאולה. הדברים הרעים לא. אבל הגאולה תבוא. הגאולה תבוא אבל תבוא בכל מקרה? תבוא בכל מקרה. גם יעשו עבירות, גם יעשו מצוות, בכל מקרה יהיה. אבל אם יעשו עבירות, אז זה יבוא בדרך אם יעשו עבירות, זה יבוא בדרך יותר קשה. יותר קשה. ואם כולם חוזרים בתשובה, אז זה יבוא בקלות. אבל זה בא. אבל זה בא בטוח, לא משנה מה. עכשיו, לפי מה שאתה יודע שם, מה שראית שם, איך זה הולך להיות? זה הולך, לפי מה שאני הבנתי כרגע, המצב שלנו עכשיו זה בכלל לא טוב. כאילו, לא טוב. מה הולך להיות? הולך להיות משהו שנקרא מלחמה מאוד גדולה, וכולם, כל העולם הזה, יהיה מעורב במלחמה הזאת. כל העולם הזה פשוט יהיה מעורב במלחמה. כולם. כל הגויים, כל הערים, כולם ישתבו נגד עם ישראל ויילחמו במלחמה הזאת. ואיך זה חיים? זה יתחיל, מי שיצא למלחמה, זה יהיה מישהו שנקרא גוג. לפי מה שאני הבנתי למעלה. רק למעלה אני הבנתי. קוראים לו גוג. כן. ואתה יודע, גוג הזה, למי אני מתרגם? ואני יודע בוודאות מי זה. מי זה? אובמה. נשיא אובמה. הוא התחיל בגוג ומגוג. הוא יהיה זה שיתחיל את המלחמה הזאת, והוא יביא את כל הצבא שלו, והוא יתחיל את המלחמה. הוא ילחם נגדנו. הוא ילחם נגדנו. בהתחלה, כל אחד פשוט ירצה את עם ישראל, את ירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא יתייחסו אלינו פשוט ירצו. כולם ירצו אחד נגד השני כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? כמה זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה של הדברים הרעים ייקח שבועיים. כל הדברים הרעים ייקח שבועיים. מה יקרה בשבועיים האלה? מה זה דבר רע? בשבועיים הדבר הזה ימותו יותר מכמה מיליון אנשים. ימותו שם בקטע הרע. הדבר היחיד שמציל לפי מה שאני הבנתי זה רק מי שחוזר בתשובה, כאילו לומד תורה ולא עושה גמילות חסדים. זה מה שמציל מהדבר הזה. מה שהגמרא אומרת, ששאלו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלו של משיח? ענה רבי אליעזר הגדול, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. זה מה שזה יציל אותו. עכשיו תגיד לי, מה זה? איזה מלחמה זאת? מלחמה רוחנית, מלחמה של חיילים בחיילים, מה זה? חלק. בהתחלה זה יהיה מלחמה של חיילים. פשוט כל העולם יבוא, פשוט בהתחלה כל הגויים ילחמו אחד עם השני וירצו את ישראל. בסופו של דבר, מה שיקרה זה ככה, כולם יתאחדו ולחמו נגד עם ישראל, ועם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים. כמה מיליון אנשים ימותו. מלא אנשים ימותו. אלה שלא שמרו תורה. אלה שמרו תורה. ואלה ששמרו תורה מצוות? אלה שמרו תורה ומצוות, תלוי אם לא שמרו תורה ומצוות. יש כאלה שהיו דתיים, אבל לא היה כזה אכפת להם, הם חפיפניקים כאלה. אבל מי שבאמת מקפיד ותורה ולומד תורה וגמילות חסדים, אז הוא ינצל. איך הוא ינצל? מה? הוא ינצל. מה שיקרה זה דבר כזה, לפי מה שאני ראיתי גם למעלה. מה זה ראית? אתה רואה את זה בסרט קדימה? כן, אני רואה את זה בסרט קדימה, ככה בדיוק, אני רואה את זה בסרט קדימה. וזה בשניות אתה רואה את זה, כאילו, וזה מלא זמן. כמו הסרט של החיים שלי, שבהתחלה ראיתי, הראו לי את הסרט של החיים שלי באלפית שנייה, פשוט באלפית שנייה, הראו לי את זה, וראיתי כל שנייה בחיים שלי, שהייתי תינוק, שהייתי ילד, הכל ראיתי. עכשיו בוא נרוץ קדימה. ראית סרט? ראיתי סרט. בוא נקרא לזה סרט, קדימה, זה מה שהולך להיות. כן, ואני ראיתי פשוט שכולם יבואו נגד עם ישראל, ויבואו נגדנו, ולחמו נגדנו גם. אנחנו, צה"ל כאילו יצליח להדוף את זה ליומיים, לפי מה שאני ראיתי, ואז פשוט כולם יהרגו אותנו, ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא. ואז מה שיקרה... רגע, שאני אבין, במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים. יומיים. ואחרי יומיים? אחרי יומיים לא. אין צה"ל. אין צה"ל. אז הכל פתוח. הכל פתוח. עכשיו, אתה יודע איזה... אתה אומר שגוג זה אובמה, ואובמה זה ארצות הברית? כן. והוא יוביל את כל... הוא יוביל את כל המלחמה. מי יצטרף אליו? יצטרף אליו, איראן יצטרף אליו. איראן? כל רוסיה. כן, רוסיה, דרום קוריאה, כל האומות, ממש כולם. כל 70 אומות יעברו נגדנו, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם יעשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים. פשוט יחטפו אותם. יחטפו אנשים שלנו. כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא עשו שישמרו אותם, כאילו, ויענו אותם לכאלה דברים. עכשיו, מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים, הוא פשוט, כאילו מי שיזכה להינצל, אז ההר הזה ייבקע לשתיים. וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים, בשנייה הזאת, המשיח יתגלה לעיני כל חי, לעיני כולם. פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה. הוא יתגלה לעיני כולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים, והוא יגיד מי זוכה להיכנס ומי לא.
מי שלא זוכה להיכנס נשאר בחוץ ומת, מי שזוכה להיכנס ניצל. תבינו ממה הוא ניצל, עוד מעט אני אסביר לכם. אז כאילו אז פשוט נפתח האב וגם... עכשיו, איך זה נפתח? זה נפתח? נפתח לשתיים. פתאום משהו... לא, יעלו שתי... רעידת אדמה? לא. אטום? לא. מה? לא. יעלו, בהר הזיתים יש קרוב, נכון? אז יעלו שתי מתים. פשוט יקומו לחיים שתי מתים, אחד מפה, וזה ייבקע לשתיים. ככה זה יקרה, ומה שאני ראיתי זה פשוט המשיח, קודם כל זה מישהו שלא חוזר עבירות, מישהו שחזר בתשובה, שלא עשה עבירות. הוא חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה, כן, והוא לא עשה עבירות, הוא לא עשה עבירות. מאז שהוא חזר בתשובה הוא לא עשה אפילו עבירה אחת. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שעשה עבירה. עכשיו זה יכול להיות מישהו שגם ממש מכירים אותו טוב מאוד, מכירים אותו ממש טוב, הרבה אנשים מכירים אותו. זה מה שהבנתי, אבל כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שדווקא הוא המשיח. וגם עכשיו המשיח הזה, כאילו המשיח, הוא ילחם נגד אובמה, ולא רק זה הוא יהרוג אותו והוא יקבור אותו בארץ ישראל. ואני ראיתי כן, הוא יקבור בארץ ישראל. ואני ראיתי גם שברגע שהחזקים הזה ייבקע לשתיים, אז המשיח יעמוד בפתח, אבל הוא לא יראה מילתי, אם יש לו זקן, מה שהוא יראה זה... הוא יראה לפי הקדושה שלו, הוא יעריך את הבן אדם, הוא יעריך אם יש לו קדושה, אם הוא טהור, אם הוא עושה מצוות, אם הוא חסדים, כאילו אם באמת הוא יראה שמיים אמיתי ולא יראה עונש, דברים כאלה, כאילו הוא לא אומר, הנה אתה יש לך כובע ויש לך כיפה, אז אתה כאילו, אתה נכנס, זה לא ככה, כאילו באמת, יהיה לו כוח מסוים שיוכל להרגיש את הפנימיות של הבן אדם באמת. נתן, אני שואל אותך שוב, כל זה אתה יודע משם? כל זה אני יודע משם. זאת אומרת, לפני שבוע לא ידעת את זה. לא ידעתי דברים האלה, לא ידעתי מושג. קראת ספרים על זה, כלום? שום דבר. לא, הוא לא בחור ישיבה. רגע, שנייה, אני רק רוצה להגיד פה עוד משהו, תסתכלו מה שהוא מדבר ותראו. הוא אומר שגוג זה אובמה, וגוג, אובמה ייפול פה, בארץ ישראל, והשם ייתן לאובמה קבר פה בארץ ישראל. אז יחזקאל הנביא אומר, והיה ביום ההוא אתן לגוג מקום שם קבר בישראל. יחזקאל. ואתה אומר שהר הזיתים מתבקע. אז זכריה הנביא אומר שכן, יצא ביום ההוא לאחר מכן ועמדו רגליו ביום על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציון מזרחה וימה גג גדולה מאוד, ממש חצי הר צפונה וחצי נגבה. זכריה הנביא, הוא היה מזמן. וזה בוודאות יקרה אם גם ימשיכו ככה, אם העולם ימשיך ככה, זה בוודאות מה שיקרה. בוודאות. עכשיו, שאלה פה מישהי שאלה טובה ואני רציתי גם לשאול אותך. איך אני יודע שזה מתחיל? זה יבוא בבום. קודם כל זה כבר התחיל. זה התחיל? לפני שראיתי זה התחיל בתאריך כ"ז באלול. זה התחיל כבר. כ"ז באלול, שנה שעברה, תשע"ה. שנה הזאת כאילו, כן, שנה אנחנו כבר בתשרי כבר. אז זה התחיל בשם, 3 ימים לפני ראש השנה התחיל גוג ומגוג. התחיל המלחמה הזאת כבר. אז למה אנחנו לא מרגישים? כי הקדוש ברוך הוא לא יביא את זה על התחלה. מה שיקרה זה יהיה יום מסוים שפשוט זה יפרוץ, פשוט מה יקרה, יתחיל איזה משהו שפתאום יפרוץ, כל החדשות, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם השלישית פרצה, פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם יבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו להילחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא נהיה מחוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, ויבואו נגדנו. רואים כבר מתחים בין ארצות הברית לרוסיה וסוריה. אוקיי, בסדר, תראה. אוקיי. מה התפקיד של המשיח? שאתה? אין מתחים, מחזיר בתשובה או משהו?